אני וגונן מתחתנים, אז היום זה יום גדול. מהבוקר כבר אנחנו ערים, ב-5 בבוקר. אני אישית המשכתי לישון בזמן שהיא קמה ב-5 בבוקר. קמנו, אני חזרתי לישון. אני אישית התעוררתי ב-9, אני ישנתי מעולה. החיבור הזה ביניכם, גונן ועדי, הוא חיבור שלא נוצר היום. הוא גם לא נוצר לפני 5 שנים, הוא נוצר לפני 4 שנים. עוד לפני שבאנו לעולם, עוד לפני שבאתם לעולם, זה חיבור של נשמות שם למעלה, שעכשיו יוצא לפועל בצורה אמיתית. הרי את קידשת לי את הבת, לא? כדעת משה בישראל. הולך שיגעון. אולי 10, אולי 10 אחד קטן, אבל אנחנו בסדר. אני אוהבת את גוני.